היי, שמעתם פעם על ישוע? ישוע בכלל לא היה במחשבות שלי. התמונה של ישוע הייתה של צלבים, מריות. פתחנו תנ"ך והתחילה להראות לנו נבואות אחד לאחד על המשיח. הוא היה צריך להיוולד בבית לחם, הוא היה צריך לבוא לפני חורבן בית שני, הוא היה צריך למות עבור החטאים שלנו, בכל מיני מקומות בתנ"ך, ממיכה וישעיהו וירמיהו. חשבתי שזה תנ"ך נוצרי שהם שינו אותו, והסתכלתי, אמרתי, לא, זה לא יכול להיות. וכשהסתכלתי, ראיתי שזה תנ"ך של צה"ל, וזה כתוב בתנ"ך שלנו. אני גדלתי במושב, ואני תמיד הייתי עוף מוזר. ותמיד שאלתי למה זה מותר וזה אסור. והתשובה הסטנדרטית של ההורים שלי, של אבא שלי, הייתה, למה? כי ככה עושים זה לא מספיק. אני רציתי להבין, והדחף הזה להבין, דחף אותי עד קצה גבול היכולת שלי, עד לשיגעון. חשבתי, וואו, סמים זה התשובה? חשיש זה התשובה לכל בעיות העולם. מי שמעשן, חבר של כולם, אוהב את כולם. הסמים שלקחתי לא הספיקו לי, אז התחלתי להזריק. התחלתי לקחת טריפים, LSD, גרתי ברחובות, ישנתי בגנים ציבוריים, קיבצתי נדבות. הגוף שלי היה כל כך מלא בכימיקלים, בסמים, הראש היה כל כך מבולבל ואטום. הגעתי לבית חולים פסיכיאטרי, השפזו אותי בבית חולים פסיכיאטרי. הדיאגנוזה הייתה סכיזופרן פרנואיד. והפסיכיאטר אמר לאמא שלי שכל החיים שלי אני אכנס ואני אצא מבתי חולים פסיכיאטריים. הייתי בסך הכל 2.5 בבית חולים פסיכיאטרי. ניסו לרפא אותי. הייתי סכיזופרן פרנואיד. היה לי אביתות, היה לי ניסיונות התאבדות מהיום עד מחר. הם באמת ניסו לעזור לי, הם ניסו תרופות, הם ניסו ייעוץ, הם עשו ככל יכולתם. ואני מאוד מעריך את זה. אבל הם לא הצליחו, מפני שהם ניסו מבחוץ. משהו היה צריך להשתנות מבפנים, ורק אלוהים יכול היה לעשות את זה. גרנו בקומונה בעיר העתיקה, ואיזו אישה אמריקאית באה אלינו בצורה מאוד ישירה ואמרה, היי, שמעתם פעם על ישוע? ישוע בכלל לא היה במחשבות שלי. התמונה של ישוע הייתה של צלבים, מריות. נוצרים זה כאלה עם תפרים ושיניים של דרקולה ככה. באים לאכול לנו את הילדים, לשתות לנו את הדם. פתחנו תנ"ך והתחילה להראות לנו נבואות אחד לאחד על המשיח. הוא היה צריך להיוולד בבית לחם, הוא היה צריך לבוא לפני חורבן בית שני, הוא היה צריך למות עבור החטאים שלנו, בכל מיני מקומות בתנ"ך, ממיכה וישעיהו וירמיהו. חשבתי שזה תנ"ך נוצרי שהם שינו אותו, והסתכלתי, אמרתי, לא, זה לא יכול להיות. וכשהסתכלתי, ראיתי שזה תנ"ך של צה"ל, וזה כתוב בתנ"ך שלנו. אם באמת ישוע הוא המשיח, אם באמת אלוהים קיים, אני צריך לקבל אותו כאלוהים, אני צריך לקבל אותו כאדון, כשליט של החיים שלי. ואני לא הייתי מוכן שאף אחד יגיד לי מה לעשות. עכשיו, ההורים שלי לא רצו אותי, כי הייתי בושה למשפחה, לא הלכתי לצבא, הייתי על סמים, הייתי בבית חולים פסיכיאטרי. החברים שלי לא רצו אותי, ולא היה לי לאן ללכת. והפעם הייתי רציני, אמרתי, אני עכשיו הולך להרוג את עצמי. הלכתי ליער, כי לא היה לי שום מקום אחר ללכת, באזור ירושלים. שמתי חגורה על העץ, קשרתי אותה טוב, שמתי אותה סביב הצוואר. אני לא יכול להסביר את זה, אבל משהו פיזי עצר בי. אז אמרתי, אוקיי, אז אני מפסיק לאכול, ואו שאני מוצא מה זה החיים המזופתים האלה, מה פירושם, פעם אחת ולתמיד, או שאני אמות מרעב. והפסקתי לאכול, ויושב ביער, אין לי מה לעשות. יש לי את התנ"ך ואת הברית חדשה, אז אני אומר, אוקיי, אז אני אקרא. אחרי 8 ימים, היה לי פתאום שקט בלב. פתאום כל הסערה הזאת שהייתה בי, נרגעה. אני קראתי את התנ"ך, אני ידעתי אותו מההיסטוריה שלי, אני ידעתי דברים, ואני ידעתי הרבה על התנ"ך פה, אבל לא הכרתי את אלוהים, לא היה לי יחס אישי איתו. והגעתי לאיזה מקום ואני דיברתי עם בן אדם, והוא אמר לי, למה אתה שם את אלוהים בתוך קופסאות?
ואני פתאום הבנתי שזה באמת מה שאני עושה. אני מנסה כל הזמן להגדיר את אלוהים ולשים אותו על המדף. והיה לי מדפים עם כל מיני קטגוריות של מי הוא אלוהים. במקום שאני אבוא לאלוהים ואני אשאל, מי אתה? תראה לי מי אתה. וראיתי את ישוע. היה לי התגלות של ישוע שמה. וראיתי שבמשך שנים הוא רדף אחריי ואמר לי, אני אוהב אותך, בוא אליי. אני אוהב אותך, בוא אליי. וירקתי עליו ובעטתי בו וניסיתי לגרש אותו. והוא המשיך לבוא אחריי ולהגיד, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, בוא אליי, אני אוהב אותך. וכבר לא יכולתי יותר. ופרצתי בבכי ואמרתי, אלוהים, תיכנס לחיים שלי, תעשה מה שאתה רוצה. והוא נכנס. והוא התחיל לשנות לי את החיים. ההרגשה המיידית הייתה כאילו איזה משקל, איזה סמיכה אהבה של חושך הורמה ממני, הרגשה פיזית. לא מבין, ככה זה היה. ואחרי שנה חזרתי לבקר את הפסיכיאטר שלי. הוא הסתכל עליי והוא לא האמין למראה עיניו. הוא אומר, זה נס, זה נס. לא צריך להיות נביא כדי לראות שהעולם מקולקל. תסתכלו מסביב, אני הייתי מקולקל. וזה מה שכל הדתות טועות. הן אומרות לנו, תעשה את זה ואת זה ואת זה ותגיע לאלוהים. ואז אתה תוכל לגעת באלוהים. ההבדל בין זה לבשורה האמיתית של המשיח הוא זה שאני לא צריך להגיע אליו, הוא הגיע אליי. והוא זה שלקח אותי בקלקול שלי והתחיל לתקן אותי ותיקן אותי. וזה מה שאני אוהב כלפיו, כי כל המאמצים שלי לא הצלחתי לשנות את עצמי. לא הצלחתי לרפא את עצמי. הוא בא ושינה וריפא, ועל זה אני תמיד מודה לו.